כוח רצון הוא אחד הדברים החשובים ביותר. מוטיבציה היא כלי שמניע אותך ממקום למקום, ולא משנה מה הסיבות והתירוצים. הבוקר חוויתי ניצחון קטן. כולם אמרו שאני לא אצליח לעמוד בזה, וכולם אמרו שתתקלקל לי הדיאטה כשאני טס לרודוס עם המשפחה לארבעה ימים. כשאתה בפארק מים יום שלם וכל מה שיש שם בדוכן זה לאכול או נקניקיות או המבורגר או צ'יפס, אתה באמת בבעיה אם אתה נמצא בהקפדה על תזונה מאוד מאוד מדויקת. אבל כוח רצון נמצא מעל הכל, ואם יש לך את זה אתה יכול לנצח. הבעיה של רוב האנשים זה שהם לא מתמידים והם מבטרים לעצמם. אז הנה, סיימתי ארבעה ימים ברודוס ואמרו לי, אתה עלית במשקל, אין מצב, אכלת מה שלא היית צריך לאכול, ובאמת שהקפדתי שם ככל שיכלתי, אבל מה לעשות, כשאתה נמצא במקום בלי אוכל, אתה צריך גם לדעת איך להתנהל שם. אז נכון, חרגתי טיפה פה ושם מהתפריט, לא כי חיפשתי מה לנשנש, כי פשוט לא היה לי מה לאכול. אז אני גאה להגיד, שאף על פי שאני כבר 23 שבועות בדיאטה, אני מקווה שאתם רואים, הצלחתי לרדת סך הכל 16 קילו במשקל שלי, וברודוס אחרי הסוף שבוע וארבעה ימים מהשבוע שעבר לשבוע הזה הורדתי עוד 600 גרם, שאחרי 23 שבועות אתם בטח יודעים שלהוריד כזה משקל עוד אחרי ארבעה ימים ברודוס, בשבילי זה שפו ענק. אז אני לא יודע מה איתכם, אותי מניעות למטרות שלי מוטיבציה וכוח רצון. ואם אתם באמת תרצו לנצח, תצליחו בלי כל התירוצים של מה הנסיבות מסביב. אז כשאתם רוצים להשיג משהו, במקום לספר סיפורים, תציבו מטרה ראויה ששווה להתאמץ אליה, ותצליחו להשיג גם אותה. רוצים עוד טיפים למוטיבציה? חפשו בקטגוריה שלנו בייעוץ עסקי, העצמה אישית, באפליקציה, עם שני יהודים, ייעוץ עסקי, אתם מחפשים, אנחנו ראשונים. יש שם קטגוריה שנקראת העצמה אישית, ואני מבטיח לכם שם המון המון טיפים, גם זה יעלה לשם אחר כך. ביי ביי.